מתחילת המלחמה, צהל ירה כמעט 100,000 פגזי טנקים, השליך כ-40,000 חימושים אוויריים, שיגר יותר מ-3,000 מיירטים של ההגנה האווירית, ואפשר להמשיך ברשימה הזאת עוד ארוכה. אין יצרן בעולם שיכול לספק מיידית כמויות כאלה בגלל ביקוש עולמי לחימושים ולחומרי נפץ. גם התעשייה הישראלית לא מסוגלת לספק אותם כיום, אולי תוכל בעתיד. היחידים שיש להם מלאים כאלה וגם הסכימו לספק לנו אותם הם כוחות הצבא האמריקני. כ-150 מטוסי מטען ו-20 אוניות העבירה ארצות הברית לישראל מתחילת המלחמה, עשרות אלפי טונות של ציוד צבאי שאפשרו את המשך הלחימה בדרום ואת המוכנות לצפון. מתחילת המערכה צהל שומר מנת ברזל של חימושים למקרה של מלחמה רחבה בצפון ולא נוגע בה. אבל אם האמריקנים יעצרו את הסיוע, ישראל תעמוד בפני דילמה קשה. האם לכבוש את רפיח ולהסתכן בכך שלא יהיו לה מספיק חימושים למלחמה בצפון, או לוותר על רפיח, כלומר על המטרה של השמדת כוחו הצבאי של חמאס, כדי לשמר מוכנות בצפון. בלי ארצות הברית אי אפשר לעשות את שני הדברים, גם כיבוש רפיח וגם מוכנות למלחמה בצפון.